שלום שוב, ברוכות הבאות למפגש האחרון לשבוע הזה של עיניים על עזה. המפגשים השבועיים שלנו מבקשים לעמוד על ההקשרים הרחבים שמאפשרים את הג'נוסייד בעזה, הקשרים היסטוריים, משפטיים, סוציולוגיים ואחרים, השופכים אור על המנגנונים והכוחות שמתירים אלימות מזעזעת זו. היום אנחנו מבקשות להתעכב בדיוק על אחד המנגנונים הללו, האופן שבו דפוסי פעולה היסטוריים, ובפרט ההיסטוריה של מעשי ביזה וטבח בידי חיילי הצבא הישראלי, לצד ההתעלמות מהם, ממשיכים לעצב את המציאות שלנו בהווה. במאמר שפורסם היום בהארץ, מראה ההיסטוריון אדם רז, כיצד דפוסים אלה אינם שייכים רק לעבר, אלא מהווים חלק מן התשתית שמאפשרת גם היום אלימות בלתי נתפסת כלפי הפלסטינים. אדם, שהוא האורח שלנו היום, הוא חוקר במכון עקבות, הפונה לארכיון ככלי ליצירת שינוי באמצעות, ואני מצטטת מאתר עקבות, מחקר של חומרים ארכיוניים וחשיפה של מנגנונים, תהליכים ואירועים שממלאים תפקידים בהנצחת הסכסוך. בשיחה איתנו היום הוא התייחס גם לטבח שביצעו חיילים ב-1948 בחולה שבלבנון, בעקבות ספר שראה אור לאחרונה במכון. תודה רבה לך אדם שהצטרפת אלינו היום, ואנחנו נשמח לשמוע ממך. כרגיל אדם ידבר במשך 8 דקות, ואתן מוזמנות ומוזמנים לכתוב את השאלות שלכם בצ'אט, ננהל אחר כך דיון. טוב, 8 דקות. אני חושב שהדבר המרכזי שאני רוצה להתייחס אליו, זה כך שהמנגנונים שמאפשרים ומקלים על ביצוע פשעי מלחמה, יש להם מימד היסטורי ארוך שנים. במכון עקבות אנחנו נוטים לומר לא פעם ולא פעמיים, אולי זה נשמע קצת קלישאה, שבשביל להבין את הכאן ועכשיו צריך ללכת אחורה להיסטוריה, לארכיונים, ובעצם שהפרקטיקות שמופעלות על ידי הצבא הישראלי היום בעזה, בלבנון ובמקומות אחרים, אז הפרקטיקות הללו לא נולדו ב7 באוקטובר, אולי הם הועצמו, אבל שום דבר לא הגיע ככה מהכחול. ואני רוצה להגיד כמה דברים על המנגנונים שמקלים ומאפשרים ביצוע פשעים, ובכלל, לפני שצוללים לתוך זה, צריך לשאול, האם המבצעים מודעים לכך שהם מבצעים פשעים? כלומר, ביזה זה לא כמו הפצצה מן האוויר. הבוזז יודע שהוא פושע, והוא יודע שהוא עושה דבר שמבחינה מורלית, מוסרית, וגם חוקית הוא אסור. הטייס שמטיל פצצה, ספק אם הוא יודע איפה הפצצה בכלל מוטלת. ישנם הסברים אידיאולוגיים ומוסריים ופונקציונליים ועוד ועוד ללמה חיילים, למה מבצעים עושים פשעים. כיוון שאין פעולה אחת שהיא פעולה ג'נוסיידית, אלא מיליון של פעולות נפרדות על ידי אין ספור אנשים, העסק הופך להיות טיפה יותר מסובך. עכשיו, אין ספק, רבים מבצעים פשעים, ואני חושב שלהסברים אידיאולוגיים, או הסברים שנוגעים לדה-הומניזציה, יש תפקיד פחות מרכזי בכך. וכיוון שהתייחסנו בפתיחה, הוזכר איזה מחקר שעשינו במכון עקבות על 48, אז בעיקר אני ארצה להתייחס למנגנון אחד, שאני קורא לו מנגנון קריצת העין, שזה דרך או מכניזם שבו השלטון או מקבלי ההחלטות מערבים את המבצעים בשטח, ואיך הם מורים להם בעצם, ונותנים להם לגיטימציה לביצוע פשעים. אבל הייתי אומר שצריכים להתקיים כמה תנאים בסיסיים לפני זה, שאני חושב נורא מאפיינים את ההיסטוריה הישראלית, החברה הישראלית ואת השיח בישראל. אחד, שיש נורמליזציה של שיח מיליטריסטי ושיח ג'נוסיידי בארץ, הדבר הזה דובר כאן לא פעם ולא פעמיים, הדבר הזה מביא לכך קודם כל שהמבצעים לא נדרשים בכלל להתמודד עם ביקורת מבית, כלומר הם חוזרים לחברה שנותנת לגיטימציה למעשים שלהם. הדבר השני, שגם יש שאלה מה יודעים בבית, כלומר הישראלים אימצו לבטח מאז 48, מה שקרוי בספרות אסטרטגיה של הכחשה,
כלומר, הישראלים מכחישים את הדברים שהם שומעים עליהם, אם הם שומעים עליהם, או קוראים עליהם, אם הם קוראים עליהם. והדבר הזה חוסה תחת מערכת אידיאולוגית שלמה, שאם אומרים אותה בקיצור נמרץ, זה האמונה היוקדת שהצבא הישראלי הוא הצבא הכי מוסרי בעולם. על הדבר הזה מגנים בצורות שונות, על ידי כך שהארכיונים סגורים, על ידי שיטות נוספות. ותנאי שלישי אני חושב שצריך להתקיים, זה שעולם התוכן, או עולם הרוחני, נקרא לו ככה, של זכויות אדם ושל דין בינלאומי, אני לא מתכוון לזה בצורה משפטית דווקא, אלא קודם כל כך שיש לבני אדם באשר לבני אדם זכויות. הדבר הזה מעולם לא היה עניין מרכזי בעולמם הרוחני של הישראלים, לא לומדים את זה בתנועות הנוער זכויות אדם, לא למדנו את זה בבית ספר, כל הדבר הזה פשוט לא קיים. ופה אנחנו בעצם חוזרים לסוגיה של 48 ולמחקר שפרסמנו עכשיו על הטבח בחולה, ואני חושב שהדבר המעניין במיוחד, שאותו אני אתייחס ב3.5 דקות שיש לי, זה מנגנון קריצת העין, שאני חושב שזה המנגנון היותר מתוחכם שמופעל מזה עשרות שנים וגם עכשיו, כלומר שבצורות לא פורמליות, שהשלטון מאפשר לבצע פשעים שעולים בקנה אחד עם המדיניות שלו, אבל הוא לא יכול להכריז עליהם. כלומר, ביזה ורצח, למשל, מאפשרים לקדם את המדיניות של נתניהו למשל, שרוצה להאריך את המלחמות, אבל גם מדיניות שמבקשת לקדם ניקוי אתני של המרחב. האנשים שנמצאים בשטח, המבצעים הישירים של מעשי האלימות, לא מודעים לסוגיות גבוהות, יותר או פחות של מדיניות ושיקולים פוליטיים רחבים, אבל הם נסחפים לתוך מערכת שנותנת לגיטימציה למעשים כמו ביזה והרג. הרוב לא מבצעים פשעים, אבל הם הופכים לפושעים על ידי כך שלמשל הם לא מדווחים על הפשעים שהם רואים אותם או שומעים עליהם, ובוחרים לעמוד מהצד. כך נוצרת חברה או קהילה של פושעים, או חברה או קהילה של אנשים שלומדים מהצד, והשלטון מרוויח מכך. העובדה שאף אחד לא עומד על הדברים הללו לדין, כמו שאתם יודעים, מאז ה7 באוקטובר נפתחו או עומדו לדין 2 חיילים על ביזה בעזה ובגדה המערבית, על אף אין ספור עדויות של ביזה. העובדה שאף אחד לא עומד לדין על הדברים הללו, הוא נותן לגיטימציה נוספת לכוחות להמשיך לעשות את הדברים שהם עושים. כך שבעצם השלטון שומר לעצמו איזה אליבי מסוים, הוא כמובן לא אפשר, הוא לא נתן הוראה לבצע את הדברים, אנחנו מעלים עין, ואילו המבצעים בשטח עושים מה שהם עושים, בתוך עולמם הקטן, ובעצם על ידי כך מאפשרים לקדם מדיניות של ניקוי אתני וכדומה. זה ב8 דקות, ליאור, מה שאני יכול לומר. עמדת מצוין בזמנים, תודה רבה. אז באמת יש לנו זמן עכשיו לדיון, ועד שיגיעו שאלות אני רוצה לשאול אותך, אז מצד אחד אתה אומר שיש את העלמת העין, ושיש בכל זאת גם איזשהו עידוד, והעידוד מגבוה פועל איכשהו במקביל לתנאים מלמטה. איך בכל זאת מסבירים את הלהיטות של חיילי השטח? זה מין איזה אתוס לאומי, או שמשהו כן בצבא בכל זאת מעודד את אני חושב שזה תלוי על איזה סוג פשעים אנחנו מדברים. והיום הצבא הישראלי הוא צבא גדול ומרובד, שיש בו קבוצות וקהילות שונות. לי יצא לשוחח
לא מעט עם קצינים וחיילים שמהצד שלהם, מהפאה שלהם, ראו והשתתפו בפעולות שונות. לא הדין של החרבת עזה באמצעות קמפיינים של הפצצה אסטרטגית, לדין של שריפת בתים שיטתית, ולא האצבע המקלה על ההדק, המאוד מקלה על ההדק, של חיילים בכיר בשטח, זה דבר אחר ממש הפעלה של מערכות בינה מלאכותית ב-8200. כשאנחנו עומדים מהצד, טיפה ממרחק ורואים את זה, אז אנחנו רואים בעצם פשע אחד גדול עצום שעומד מולנו. אבל אם ניקח את אחד הפשעים הגדולים ביותר שבוצעו בעזה, וזה קמפיין ההפצצה האסטרטגי, בשבועות הראשונים של המלחמה, בפעילות הזאת השתתפו קבוצה לא גדולה של אנשים, חלקם הגדול, אפשר להאמין, מצביע למפלגות שמאל ומרכז, כי ההפיכת עזה לדרזדן מודרנית, ורצח מהאוויר של נשים וילדים בצורה שיטתית, הדבר הזה נעשה ממרחק גדול, תוך כדי זה שאנשים שונים ממודרים לאורך הדרך, והתחוללה תופעה שאנחנו קוראים לה, יש לה מושג יפה, קוראים לה אחריות צפה, כלומר כל אחד מציף את האחריות למקום אחר ולמעלה. אז המאות טייסים שהשתתפו בהפיכת עזה, בהפצצת עזה מן האוויר, כל אחד ראה חלק קטן, ואנשי המודיעין שנתנו נקודות נון צדיק, ראו גם הם חלק קטן. זה נכון שהמלחמה המודרנית נהייתה יותר מכותבת ומחולקת, אך הדבר הזה עוזר לשלטון, כלומר הוא מאפשר לשלטון לערב ציבורים הולכים וגדלים בתוך המלחמה. ולכן אני אומר, יש הבדל גדול אם אנחנו מדברים על הרג של אלפי אנשים מן האוויר, לבין שריפת בתים או הרג מהשטח. באופן כללי, מעטים מבצעים פשעים. הרוב נמצא מסביב ונותן, והופך להיות קומפליט, עומד מהצד או משתתף ומביט על ידי כך שהוא שותק. אז טל באמת שואלת, בנוגע להבדלים האלו, היא שואלת, כשאתה קורא את המסמכים על הפשעים של 48, האם השיח נראה שונה? אם יש מסגור שונה של הפשעים לאורך העשורים, מ-48 ועד ההווה שלנו? לא יודע אם היא תקרא לזה מסגור שונה, אני חושב שגם אז היה ברור, גם אם זה מסמכים 48 או מ-67 או מהאינתיפאדה, אני חושב שברור לאנשים שמבצעים שהם עושים פשעים. זה הדבר, אני חושב שזה דבר שחשוב לציין אותו. ההבדל הוא פשוט שב-48 הלכו, וזה לא מלחמה כל כך מתוחכמת, נכון? אלא אנשים הולכים ומגרשים כפר. וכדי לגרש כפר צריך להוציא להורג כמה אנשים. כמו שמסמכים שחשפנו במכון עקבות לאחרונה, אז צריך לדקור מישהו בבטן, או להוריד לו מישהו אוזן, או כל מיני דברים ברוטליים כאלו ואחרים. בעזה, כיוון שהתקדמנו איזה 80 שנה, אז המודרנה העמידה כלים טיפה יותר מתוחכמים. אני חושב שמה שברור בתוך המסמכים, שזה גם, זה מה שבדיוק קראתי לו מנגנון קריצת העין, שיש דברים שאי אפשר בדיוק לומר או לכתוב אותם, כי האנשים יודעים שהם פושעים. ולכן אני חושב נקרא לזה אידיאולוגיה ממלא תפקיד קטן יותר. יש קבוצה אולי, או יש קבוצות יותר סדיסטיות, או יותר נחושות, אידיאולוגית נקרא להן. אבל הרוב, ולכן, ומצדיקות את זה בצורות כאלה ואחרות, אבל אני חושב שהרוב אלה שמבצעים את הפשעים, המבצעים הישרים, יודעים שהם מבצעים פשעים, וזה עולה במסמכים לאורך כל השנים, ולכן גם מאוד מאוד קשה למצוא את המסמכים הללו, ולכן יש גם מדיניות של הסתרה כלפיהם, אבל אנשים יודעים שהם מבצעים פשעים. אז איתמר שואל בנוגע למנגנון קריצת העין, והזכרת איזשהו הבדל, אבל הוא שואל בנוגע להבדלים, האם יש הבדלים משמעותיים או מבניים בעידוד המובלע שחיילים ואזרחים עובדי צבא מקבלים עידוד מלמעלה
מעבר לפקודות הישירות? יש, הרוב הוא לא, הרוב ניתן גם, וזה עולה ממש ממסמכים, זה עולה כל הזמן בספר הזה שהוצאנו עכשיו, שהזכרת על 48, זה אולי התמה המרכזית, כלומר, המכניזם של העברת פקודות בעל פה, אבל גם, בהתייחס למה שאיתמר שואל, גם הפקודה בעל פה היא לא נאמרת בצורה מפורשת, וזה דבר מאוד מאוד חמקמק. הדברים נרמזים, כי כל צד רוצה לשמור לעצמו אליבי. זה נכון במיוחד לגבי הכוחות שנמצאים בשטח. ולכן יש כאן, לכן נוצרת איזו מערכת מאפיוזית. בכלל, אני חושב שאם רוצים להבין איך צה"ל פועל היום, כבר הרבה שנים, אבל בטח בשנים האחרונות, אנחנו צריכים ללכת וללמוד צורות של העברות מידע והתקשרות בתוך ארגוני פשע, בתוך ארגוני מאפיה, שבהם הדברים לא נכתבים. החיילים מעודדים אותם לבצע דברים בצורה גלויה יותר או פחות, אבל הדרך המרכזית שבה מעודדים אותם היא על ידי ביטול הסנקציות. אין סנקציות. היום חייל יכול להיכנס, כבר הרבה שנים, יכול להיכנס לתוך בית של פלסטיני, לבצע את זממו, הוא יודע שהוא מבצע פשע, אבל הוא גם יודע שהוא לא ייתן על זה את הדין, והוא לא ייתן על זה את הדין במובן הפשוט, כלומר המשפטי, אך הוא גם לא ייתן על זה את הדין מבחינה חברתית, מבחינה מורלית, שהוא יחזור מהחזית, במרכאות, לביתו. אבל אני חושב שזה עניין סופר מרכזי בהבנת התהליך הדיאלקטי נקרא לו, בדינמיקה שבין המערכת הפוליטית לבין הקצונה הבכירה ולבין המבצעים הישירים בשטח. הדברים יש קריצות עין, כל צד שומר לעצמו אליבי, ועל ידי כך הפעולות ממשיכות, הפשעים נערמים אחד על גבי השני, אבל הם לא יכולים להיעצר. טל שואלת כאן בנוגע לארכיון שנוצר עכשיו, בעידן של רשתות חברתיות, שכל כך הרבה פשעים מועלים לרשת מצד אחד, מצד שני אנחנו יודעים שאסור להעלות בעיתונים תמונות של חיילים, פנים של חיילים. איך זה נראה היום התיעוד? מה נמסר לנו? איך זה עובר? בידי מי? התמודתה של עזה זה לבטח הפעולה המתועדת מבחינה אודיו-ויזואלית, זאת ההשמדה המתועדת הגדולה ביותר בהיסטוריה. לפני כמה חודשים יצאתי עם חבר, עם אסף בונדי, ספר שנקרא לקסיקון של הברוטליות, ואני זוכר שאספנו אין ספור עדויות ווידאוים ומה לא מתוך הרשתות, כי זה היה, זה היה המון. העובדה שהדברים הללו נמצאים, ואגב, אני רק אגיד בסוגריים, שארגונים ועמותות שעושות ועושים עבודת קודש בלאסוף ולקטלג את הדברים הללו. זה מחזיר אותנו לעניין של קריצת העין, בכך שאולי אחד ההבדלים בין פעם לבין היום, ואני מגמגם על זה, כי זה קצת יותר מורכב, זה הדבר הזה שסבתא שלי אומרת להגיד, לאנשים כבר היום אין בושה. עכשיו, מה זה אין בושה? אין בושה זה צורה כזאת כלילה להגיד את זה. היום חייל יכול לצלם את עצמו, מבצע פשע מלחמה מובהק, להעלות את זה לרשת חברתית, כי הוא יודע שהוא לא ייתן על כך את הדין. שוב, חברתית, משפטית וכדומה. זה הדבר שהוא יוצא דופן, אני חושב. כי פחות מסתירים את זה. כלומר, המבצעים מרגישים פחות צורך להסתיר את זה. והרשת המוסד להתפקע מאינספור עדויות וסרטונים והקלטות, שהם בעצם הם המטריקס של החרבת החברה הפלסטינית. אז אני הייתי אומר שאולי זה הבדל מסוים, כלומר שהברוטליזציה של החברה הישראלית הגיעה לכזאת רמה שפעם היה צריך
לשתוק. אני אגיד לכם בכמה שניות סיפור חצי משעשע. לפני חודש וחצי פרסמתי מאמר בעיתון הארץ על הטבח בחולה, שהוזכר כאן מקודם, ועל שורה של מעשי טבח שנעשו ב-48, ושבוע לאחר שפורסם המאמר, במוסף יום שישי נכתב מאמר גדול, לא מאמר, מכתב ארוך למערכת על ידי מישהי שקוראים לה נעמי. נעמי בת 90 ומשהו, והיא כותבת עד הממציא. אני הייתי בפלמ"ח, היא כותבת, הדברים האלה לא היו. עכשיו, אני מספר לכם על נעמי, כי נעמי חצי גידלה אותי, והיא החברה הכי טובה של סבתא שלי. מה נעמי שהייתה בפלמ"ח החליטה, שמכירה אותי מהיום שנולדתי, החליטה לכתוב מכתב נגד אדם שהיא מכירה, על כך שהוא משקר ומזייף וכדומה, והיא הייתה בפלמ"ח ולא היה את כל הדברים הללו? היא לא משקרת, היא באמת חושבת ככה. כי הפער בין הדימוי שיש לה לבין המסמכים, לבין העובדות, הוא כזה גדול שהיא לא יכולה לגשר אליו, אלא באמצעות הקביעה שאדם בלבל את המוח. אז השאלה למה נעמי החליטה לחשוב שאני עכשיו מבלבל את המוח ולכתוב על זה בעיתון הארץ, זה משהו אחר. היום אני חושב, הנעמי של עכשיו, לא הייתה אומרת דבר כזה. על הנכד שלה שנמצא בתוך עזה. יכול להיות שהיא אפילו הייתה מאשרת את המעשים שהנכד שלה מבצע בעזה. אז אני חושב שזה הבדל מסוים. אדם, תודה רבה לך, הזמן שלנו תם איכשהו, ובאמת היה מאוד מעשיר ומחכים לשמוע אותך, והמפגשים שלנו באמת המטרה שלהם היא ליצור קהילה לומדת, שאולי באמצעות השארת מבט אל המציאות תוכל להביא לאיזשהו שינוי. אז תודה רבה לך ולכם על העבודה החשובה שלכם, ועל הדברים הקריטיים. תודה לכולכם שהצטרפתם אלינו היום, וניפגש כרגיל בשבוע הבא, ימי שני וחמישי. להתראות. ביי ביי.